3, 2, 1, בוא נתחיל. בשנים האחרונות כולנו נחשפנו לסיפורים עצובים על אנשים צעירים שנפטרו כתוצאה מהתקף אפילפסיה, שחיכו לרכבת במהלך צלילה, במהלך השינה. את המקרים האלו ועוד מקרים רבים יכולנו למנוע אם רק היינו עוקבים אחרי המוח. וזו בדיוק המטרה שלנו בנוראל. אני רוצה להתחיל בסיפור שקרוב לליבי. יש לנו ילד מתבגר בניסוי הקליני שאנחנו עושים, נקרא לו נרי, שם בדוי. לנרי יש סוד, כמה פעמים ביום הוא נעלם, מתנתק לחצי דקה. העיניים פתוחות אבל אין אף אחד בבית. ואז הוא חוזר, לרוב הוא בכלל לא יודע שהוא נעלם. קוראים לזה התקף אפילפטי מסוג אבסנס, בעברית היעדרות. שנים הוא בטיפול ושום דבר לא משתנה. הוא מתוסכל ועצוב, המשפחה ממש עובדת עצות. ואז, בניסוי הקליני שלנו, נרי גילה משהו שאף רופא לא גילה. שהוא מרכיב לגו, אין לו התקפים. נחזור לנרי עוד מעט. שלום, שמי דוקטור שי בן ששון, אני מדען מוח חישובי, מומחה לבינה מלאכותית עם 20 שנות ניסיון בתעשייה. היום הייתי אבא במשרה מלאה של תום ונגב המתוקים, אבל בימים אחרים אני מייסד שותף והמנכ"ל של נוראל. המטרה שלנו היא להוביל את מהפכת רפואת המוח, להעביר את הידע המחקרי והטכנולוגי מהמעבדה אל חיי היום-יום של החולים. המקרה של נרי הוא לא סיפור על אדם אחד, הוא סיפור על כולנו. רק בארצות הברית ובאירופה יש מעל ל-300 מיליון אנשים שסובלים ממחלות נוירולוגיות. אפילפסיה, דמנציה, אלצהיימר, פרקינסון, שבץ, בעיות שינה. המספר הזה גם מאוד שמרני, כי הערכה שמתוך כלל האוכלוסייה, משהו כמו 60% מהחולים לא מאובחנים בכלל. המחלות האלו הם רק קצה הקרחון, והקרחון הזה רק גדל ככל שתוחלת החיים גדלה. הדרך היחידה להילחם בהן, לגלות אותן מוקדם לפני שהבעיה מופיעה, ואחר כך לעקוב מקרוב כדי לטפל נכון. והעולם כבר מתחיל להבין את זה. שוק בריאות המוח הדיגיטלי גדל ב-22% בשנה. בתוך 5 שנים יש שוק של 131 מיליארד דולר. והכל מתכנס לשם. אימוץ טכנולוגיות לבישות, ההבנה שרפואה צריכה להיות מותאמת אישית, הפתיחות של המטופלים ושל המערכת הרפואית לטיפול מרחוק, וכמובן ההתפתחות האדירה של הבינה המלאכותית. אי אפשר לדמיין שעוד עשור מכשיר למדידת מוח לא יהיה בכל בית, גם בבית שלכם. בדיוק כמו מכשיר לבדיקת לחץ דם. כיום רפואת המוח מפגרת בהרבה אחרי תחומים אחרים. את הלב אנחנו מודדים באופן רציף, את הלחץ דם, את הסוכר, את הנשימה. אבל את המוח בחיי יום-יום כמעט בכלל לא. כדי לטפל טוב חייבים למדוד טוב. ברפואת המוח יש מעט מאוד מדידות איכותיות והן קורות לעתים רחוקות בבית החולים ובעיקר שכבר מאוחר מדי. EEG בבית החולים נראה ככה, אוקיי? אדם שוכב במיטה, מחובר לכבלים למחשב, לרוב חצי שעה ביום, אפילו במקרים קיצוניים כמו אפילפסיה, יום או ימים בודדים בלבד. ואם ההתקף לא מופיע בזמן, נראה כאילו הכל תקין. לכן נוירולוגים היום מסתמכים בעיקר על דיווחים סובייקטיביים ולא מדויקים של החולים. אם נמדוד בחיי היום-יום, נוכל לזהות בזמן, לטפל בזמן ולטפל נכון. אין היום מכשירים ביתיים שאפשר להקליד איתם את המוח באיכות גבוהה. בדיוק את זה נוראל בא לתקן. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. בנינו את אפינס, מכשיר שמודד EEG באיכות קלינית מהבית, קטן, נוח, אלקטרודות יבשות, 8 ערוצים. מודד את הלב, את התנועה והטמפרטורה גם כן. קל, פשוט, בלי טכנאי, רק לשים על הראש ולהתחיל להקליד. הנה, אני שם אותו על הראש, תוכלו לראות כמה זה פשוט, זהו, נגמר החיבור. נתנו לנרי את המכשיר שלנו ונרי השתמש בו, מספר שעות, גם ביום וגם בלילה. ומה שראינו היה ים סוער, גלים על גלים, מוח תחת התקפים, ואז, כשנרי הרכיב את הלגו, הים לפתע נרגע, ים שטוח, פלטה. המוח נראה לגמרי נורמלי, אין התקפים, הראינו את זה לרופאים של נרי, הפכנו את הבלתי נראה לנראה. המקרה של נרי הוא לא אנקדוטלי, חשוב להגיד את זה. אצל 40% מהמשתתפים בניסוי הקליני הראינו לרופאים מידע חדש שהם לא הכירו והשפיע על ההחלטות הטיפוליות שלהם. אצל 40% מהחולים. הפלטפורמה שבנינו טובה לכל מחלה נוירולוגית, אבל בחרנו להתחיל באפילפסיה, כי הבנו שהחולים משוועים לעזרה, ויקבלו את הטכנולוגיה שלנו בזרועות פתוחות. יש לנו היום את האלגוריתם הטוב בעולם, לזיהוי וחיזוי התקפי אפילפסיה. האלגוריתם שלנו מזהה את רוב ההתקפים עם פחות מהתראת שווא אחת בשבוע. אצל המתחרים יש 4 התראות שווא ביום. לראשונה בעולם האלגוריתם שלנו מסוגל גם לחזות התקפים, ולתת התראה של עד 4 שעות לפני ההתקף. התראה מוקדמת באפילפסיה היא Game Changer. החולים סוף סוף יוכלו לתכנן את החיים שלהם, להחזיר לעצמם את העצמאות ולמנוע פציעות. ואולי אפילו לקחת תרופה בזמן, כדי למנוע את ההתקף לגמרי. זה לא קסם, זה דאטה. האלגוריתם שלנו הוא שילוב ידע מחקרי של המוח עם בינה מלאכותית שאומנה על עשרות אלפי שעות EEG מתויגות מאירופה והודו. ועוד 1,000 שעות שאספנו במכשיר שלנו בניסויים קליניים בארץ. אנחנו בונים את המאגר הכי איכותי שיש היום בעולם של מוחות מחיי היום-יום מהסביבה הביתית. אין לאף אחד בעולם מאגר כזה. ככל שהוא גדל, הדאטה הזה שווה הרבה מאוד כסף.
מאוד אטרקטיבי לענקיות הפארמה ולענקיות הטכנולוגיה. זה גלגל תנופה, הפלייוויל של נורל, גלגל שמחזק את עצמו ונותן לנו חפיר, מוט באנגלית, שמתרחב מיום ליום. אפילפסיה היא רק ההתחלה, בקרוב אנחנו מתחילים ניסוי קליני באיכילוב לחיזוי של התקפי שבץ חוזרים, האלגוריתמים שלנו לומדים לזהות איטיות מוחית שקשורה לדמנציה, אלצהיימר ופרקינסון. המוצרים שלנו, שני מוצרים פלטפורמה אחת, הראשון אפידט, מוצר תוכנה לבית החולים, התוכנה קוראת EEG ממכשירי בית החולים, מסמנת לרופא בדיוק לאן להסתכל. סקירה של 24 שעות מתקצרת משעה לכמה דקות. הרופאים חוסכים המון זמן ורואים יותר חולים. בית החולים חוסך כסף והמטופלים מקבלים טיפול טוב יותר. זה ה-B2B שלנו. מגישים ל-FDA תוך חודש וחצי. השני אפינס, המכשיר הלביש של הבית, המטופל מקבל אותו במרשם, מתנהל איתו בחיי היום יום, והרופא מקבל דוחות על מצב המטופל ועוקב מרחוק. זה מאפשר גילוי מוקדם, טיפול מותאם אישית ומבוסס נתונים. זה ה-B2C שלנו. הגשה נוספת ל-FDA לקראת סוף השנה. אז מה נעשה בכספי הגיוס? כבר בנינו את הפלטפורמה והאלגוריתמים הטובים בשוק, עבור חולי אפילפסיה שכבר משתמשים בהם בשטח. ב3 ניסויים קליניים, בבלינסון, בשיבא, בשניידר. עד סוף השנה נגיש 2 הגשות לאישור FDA, את התוכנה לבית החולים, אפידט, ואת אפינס מכשיר הקצה, כך שנוכל להתחיל לשווק גם בארצות הברית. במקביל, אנחנו ממשיכים להתרחב לתחומים נוספים, דמנציה, חיזוי שבץ והפרעות שינה. אנחנו עושים את זה עם צוות ייחודי של מדעני מוח ורופאים מהשורה הראשונה. אני על עצמי כבר סיפרתי, ואיתי פרופסור אורן שריקי, שותף מייסד ומומחה לנורוטכנולוגיה. דוקטור הדר רון, שותפה מייסדת ויו"ר החברה, משקיעה אסטרטגית בבריאות, סביבנו צוות פיתוח של דוקטורים, פרופסורים ורופאים בכירים מהנוירולוגיה בבלינסון ושניידר. במועצה המדעית שמות גדולים, פרופסור חגי ברגמן, חתן פרס ישראל, רופא וחוקר פרקינסון בעל שם עולמי, ופרופסור ג'קי פרנץ', רופאה, לשעבר יושבת ראש של אגודת האפילפסיה בארצות הברית. ולסיום, המוח הוא האיבר הכי חשוב לקיום שלנו. הוא אחראי לתפקוד שלנו, לחוויות שלנו, לזיכרון שלנו ולעצמאות שלנו. הוא מגדיר מי אנחנו. וברגע שאפשר למדוד את המוח מהבית בקלות ומתי שצריך, המהלך של כל מחלה נוירולוגית משתנה. זו מהפכה משנת חיים ומצילת חיים. זו מהפכה שיכולה וחייבת לקרות עכשיו. אני חייב לכם סוף אופטימי. נחזור לנרי. שנים המוח של נרי היה חדר חשוך. אף אחד לא ידע מה קורה בפנים. אנחנו הדלקנו את האור. בואו תדליקו איתנו את האור עבור חולים נוספים. תודה רבה.